המבצע הבינלאומי ראשון, את צריכה להיות במצב רוח ממש טוב ומעצבן. לא היה מוצלח? ברוך מילך? Yes, my papa, דוקטור ברוך מילך. אאו! סטופ איט! אאו! בת של רוצח? ואם זה לא קשקוש? אם זה במקרה נכון, לא כדאי לבדוק, לדעת? ספר הירה של אבא שלכם, שהיה הגיס של אבא והתחבא איתו בבור. אז מה בדיוק סיפרת להן עליי? של הידיים של האדם של לונק. Good morning. This is a little strange, no? My mother did not have an easy life. And this thing with your father seems to really upset her. Did your father fight in the war? Yes, he was an officer. Did you ever talk about it with him? לא מבינה שמשהו כאן מסריח? There was no ברוך מילך. אני לא מבין למה סחפת אותי לתוך זה, אבל בשביל מה? מה? למה זה טוב? מה? טיפולים יכולים פשוט לחטוף אותך, ואף אחד לא ידע ואף אחד לא ישאל. מה הוא עשה? אני, כל מה שעשיתי בחיים שלי, זה לבנות חיים טובים בשבילך.